בסקציה, זהו סיפור טרגי על יהודים שהפכו לאויבי הגדולים ביותר של היהדות עצמה. אז איך קורה דבר כזה? למה שיהודים יפעלו נגד היהדות? זו שאלה באמת קשה. כדי להבין, ההיספקסיה הייתה בעצם הזרוע היהודית של המפלגה הקומוניסטית בברית המועצות. המטרה שלהם הייתה ברורה, למחוק את הזהות היהודית הישנה וליצור יהודי סובייטי חדש. וזה אומר מלחמה חזיתית, גם בדת וגם בלאומיות היהודית, כלומר בציונות. וכמו שאפשר לראות, הם לא היססו. המלחמה הזאת הייתה טוטלית וחסרת פשרות. מבחינת המשטר, גם הציונות וגם הדת היו פשוט אויבים של המהפכה הקומוניסטית. הציונות חטפה מכה אנושה, סגרו מוסדות, אסרו אלפי פעילים, פשוט חיסלו את התנועה. וגם הדת הייתה על הכוונת. סגרו בתי כנסת, ביזו חגים וניהלו תעמולה ארסית. אבל זה לא נגמר שם. המלחמה גלשה אפילו לשפה, למילים עצמן. הם חילקו את השפות. יידיש הייתה בסדר, אבל עברית היא נחשבה לשפת האויב. לדבר עברית או ללמד עברית הפך לפשע של ממש, ואפילו תיאטרון הבימה נאלץ לברוח. אבל כאן הסיפור מקבל תפנית אירונית. מה קרה לאנשי ההיספקסיה עצמם? הם עלו מהר, אבל גם נפלו מהר. תוך קצת יותר מעשור, המדינה פירקה אותם. האירוניה היא שהם הושמו בדיוק במה שנלחמו נגדו. לאומנות פתאום הייתה הפשע שלהם. בסוף, המשטר שהם שירתו לא היה מוכן לקבל שום זהות יהודית, גם לא סובייטית. אז מה אנחנו לומדים מזה? אולי על המחיר הנורא של אידיאולוגיה שמנסה למחוק זהות.